אם אי פעם הסתכלתם על ספריית המוזיקה שלכם והרגשתם שאתם טובעים בתוך כאוס, אתם ממש לא לבד. היום אנחנו צוללים לתוך כלי חדש בשם Smart Playlist Suite, שמבטיח להפוך את הבלגן הזה לשליטה יצירתית. זה מיועד במיוחד לדי-ג'ייז, אבל האמת, לכל מי שיש לו אוסף מוזיקה ענק. בואו נראה איך זה עובד. מכירים את התמונה הזאת? מצד אחד יש לכם אוצר בלום של מוזיקה. מצד שני זה פשוט הר של קבצים. למצוא את השיר הנכון בזמן הנכון מרגיש לפעמים כמו לחפש מחט בערימת שחת. וזה בדיוק הכאב שאנחנו כאן כדי לדבר עליו. אז בואו נקרא לילד בשמו, כאוס מוזיקה דיגיטלי. זה המצב שבו האוסף שאמור לתת לנו השראה פשוט הופך למקור לתסכול. בואו נפרק רגע את התסמינים של הכאוס הזה ונראה אם זה מצלצל מוכר. זה בטח נשמע מוכר. אלפי קבצים זרוקים בכל מיני תיקיות, שמות שאף פעם לא אומרים כלום, כמו טרק אחד, מלא כפילויות וגרסאות שונות של אותו שיר, ומה התוצאה? לנסות להכין פלייליסט הופך למשימה של שעות, ולעבור למחשב חדש? זה כבר סיוט שלם. אוקיי, אז אחרי שהבנו את עומק הבעיה, הגיע הזמן לדבר על הפתרון. אז תכירו, הכלי שבא לשים סוף לבלגן הזה, קוראים לו Smart Playlist Suite. במשפט אחד, זה כל הסיפור. SPS הוא כלי שעובד עם מה שכבר קיים אצלכם על המחשב. חשוב להבין, הוא לא מוריד מוזיקה, הוא לא שירות סטרימינג. המטרה היחידה שלו היא לעשות סדר בקבצים המקומיים שלכם, פשוט וישיר. וכדי שזה יהיה סופר ברור, זה לא עוד ספוטיפיי או אפל מיוזיק. זה גם לא חנות לקנות בה מוזיקה. תחשבו על זה כמו על מנהל אישי לאוסף המוזיקה הקיים שלכם, כזה שהופך אותו לכלי עבודה יעיל ומוכן לפעולה. אז איך כל הקסם הזה בעצם קורה? איך המערכת הזאת לוקחת תיקייה מבולגת והופכת אותה לספרייה מסודרת? בואו נפרק את התהליך שלב אחרי שלב. התהליך הוא ממש פשוט והגיוני. קודם כל, פשוט מראים לתוכנה איפה המוזיקה נמצאת. משם היא סורקת את כל הקבצים ומבינה מה יש בכל אחד. ואז מגיע השלב החכם, מיון אוטומטי לז'אנרים שמיד יוצר בסיס לפלייליסטים. משם אפשר כבר לצלול פנימה, להתאים אישית מה שרוצים, ובסוף פשוט לייצא הכל לדיסק און קי, מוכן לעבודה. וזה משפט מפתח. הנקודה הכי חשובה פה היא שהקבצים המקוריים שלכם נשארים בדיוק איפה שהם, בלי שאף אחד ייגע בהם. SPS רק קוראת את המידע מהם ויוצרת משהו חדש, את הפלייליסטים, בלי לשנות את המקור. זה עובד בצורה בטוחה. דיברנו על הבעיה ועל התהליך. עכשיו בואו נדבר על מה שבאמת מעניין. התוצאה. מה מקבלים בסוף היום? מה יוצא מכל זה? התוצאה הסופית היא שקט נפשי. פתאום יש לכם ספרייה מסודרת, פלייליסטים מוכנים לפי קטגוריות שחוסכים לכם שעות של הכנה לפני כל אירוע, ואפשרות פשוטה לייצא הכל לדיסק און קי. וזה לא רק סידור חד פעמי, זאת מערכת שעוזרת לשמור על הסדר הזה לאורך זמן. טוב, וחלק חשוב מהסיפור הוא להיות שקופים. אז חשוב לנו לדבר לא רק על מה הכלי הזה עושה, אלא גם על מה שהוא לא עושה. בואו נשים את הדברים על השולחן. אז ככה, SPS היא כלי טכנולוגי לניהול. היא לא מורידה ומספקת מוזיקה בשום צורה. היא גם לא תסדר לכם את כל המחשב, אלא רק את ספריית המוזיקה. והכי חשוב, האחריות על חוקיות הקבצים היא כולה של המשתמש. זה ברור וחשוב. אני מניח שבשלב הזה בטח עולות כמה שאלות, אז ריכזנו את הנפוצות שבהן, ובואו נענה עליהן במהירות כדי שהכל יהיה ברור. והנה מגיעה השאלה הכי חשובה, זאת שכל אחד עם אוסף מוזיקה יקר לליבו שואל, רגע, מה יקרה לקבצים המקוריים שלי? והתשובה היא לא, חד משמעית לא. התוכנה תוכננה לעבוד בצורה בטוחה. היא לא מוחקת, לא מזיזה ולא משנה את הקבצים המקוריים שלכם. היא רק קוראת את המידע מהם ובונה משהו חדש בצד. הספרייה שלכם בטוחה. אוקיי, שאלה מצוינת. למי הכלי הזה בעצם מיועד? מי הקהל שיפיק ממנו הכי הרבה? אז הקהל הוא די רחב, אבל המכנה המשותף ברור. כל מי שיש לו אוסף מוזיקה מקומי גדול וצריך סדר ושליטה. זה מתחיל מדי-ג'ייז מקצוענים שחייבים להיות מוכנים מהר, ממשיך למתחילים שרוצים לבנות בסיס נכון מההתחלה, ומגיע בעצם לכל חובב מוזיקה שהאוסף שלו פשוט יצא משליטה. יש לא מעט כלים בשוק, אז בטח עולה השאלה, במה זה שונה? מה החידוש כאן בעצם? החידוש הוא לא בפיצ'ר ספציפי כזה או אחר, אלא באינטגרציה, בחיבור של הכל ביחד. כלים אחרים נותנים פתרון לחלק מהפאזל. זה לניהול תגיות, זה למיון קבצים. SPS, לעומת זאת, לוקחת אתכם יד ביד לאורך כל התהליך, מתיקייה מבולגנת ועד לפלייליסטים מוכנים לעבודה.
ושאלה אחרונה וחשובה, שאלת $1,000,000, מתי אפשר לשים על זה את הידיים? אז כאן אנחנו רוצים להיות הכי שקופים שאפשר. מדובר במיזם שעדיין נמצא בפיתוח. מי שיתמוק בפרויקט יקבל גישה לגרסאות בית הראשונות ברגע שהן יהיו מספיק יציבות, אבל חשוב להבין שאין כרגע תאריך יציאה רשמי. המטרה שלנו כרגע היא לשתף את החזון, את הקונספט, כדי להראות את הפוטנציאל העצום שיש בכלי הזה. אנחנו רוצים להציג את הערך שלו, עוד לפני שכל הפרטים הטכניים סגורים, וככה לבנות אותו יחד עם הקהילה שתשתמש בו. ואנחנו נסיים עם שאלה למחשבה. תחשבו על זה רגע. כשמפסיקים לבזבז שעות על חיפושים, סידורים ותסכול טכני, כמה אנרגיה וזמן מתפנים לדבר החשוב באמת, ליצירתיות? זו המטרה הסופית, להחזיר את הפוקוס למוזיקה. תודה שהייתם איתנו.